Alif, ba, ta, ba, jim, ha, ha. Alif, ba, ta, ba, jim, ha, ha. Da, da, la, da, jim, jim, ja. Alif, alif, bet, gimel, dalet, he. בערבית, כי העברית די נמאס עלינו. וגם הערבית די נמאס עלינו. אני מיד חשבתי על הבית ספר הזה, וזאת המחשבה הראשונה שלי, שאנחנו כאילו מכשירים ילדים שיבואו להרוג אותנו אחר כך. ואני נלחמתי. נלחמתי שהבן שלי ייכנס לבו. למה אני רוצה לשנות את העולם של הבן שלי? אני רציתי שהבן שלי ילמד ויחיה בשלום. היהודים תפסו את המדינה והקימו פה את מדינת ישראל. נעקרו, לא עזבו. נעקרו. נעקרו. כי זה, יש הבדל בין עזבו ובין נקרו. אני מרגישה שאני צריכה כל הזמן ליפייף את הדברים בשביל שהיא לא יהיה קשה לאף אחד, וזה מתחיל להיות מאוד קשה לי עם זה.